מר אהוד אולמרט, שלום, אדוני ראש הממשלה לשעבר. אני מודה לך שהקדשת מזמנך היקר כדי להתראיין אצלנו בתוכנית. שלום וברכה. ואני ישר אצול אותך למים העמוקים. אדוני היה בתחילת דרכו הפוליטית נץ ימני, היה שייך לארץ ישראל הגדולה, היה שייך לליכוד הישן, ואפשר להגיד הליכוד הישן והטוב יחסית למה שקורה היום, אבל אדוני משך הזמן שינה את דעותיו, בשים לב שבזמנו אפילו יצאת נגד הסכם השלום עם מצרים שמסר חלק מסיני. ואני רוצה לשמוע כיצד משנים דעות ועמדות ומה הגורמים והסיבות. קודם כל זה נכון ששיניתי את דעותיי. למרות שאף פעם אני לא הייתי שייך לזרם המשיחי, שדיבר במונחים כאלה נבובים, נפוחים, היסטוריים, פונדמנטליסטים, כשמדובר היה בארץ ישראל וכו'. אני אז באתי המקום שממנו אני מגיע מבחינה אידיאולוגית. זה היה, הייתי אומר, הגרעין הקשה של התנועה הלאומית בארץ. אני יליד שוני, שהיום הוא מוכר כאיזה אמפיתיאטרון שממנו עושים כל מיני מופעי מוזיקה. אני נולדתי שם. זה היה מבצר רומי עתיק ששימש בסיס של הארגון הצבאי הלאומי לפני הקמת המדינה, ושם הוריי גרו יחד עם עוד קבוצה של 27 משפחות של בית"רים. לימים הוריי והחברים שלהם הקימו את נחלת ז'בוטינסקי, שהייתה יישוב של בית"רים שהיה בעצם הפך להיות חלק מבנימינה. ואני גדלתי כחניך בית"ר, וככה את כל הזמירות האלה, האופייניות של התנועה הלאומית, ינקנו עם חלב אמנו בבית, ובשכונה, ועם החברים, ובבית"ר וכדומה. אבל נקפוץ קדימה קצת, בשנת 79-80, אחרי הסכמי השלום עם מצרים, אני הייתי היחידי בליכוד שתמך אז במשה דיין כשהוא דיבר על יישום האוטונומיה באופן חד צדדי. שזה בעצם הייתה ראשיתה של נסיגה ישראלית לתוך מקו הירדן והשליטה של קו הירדן כתהליך של יישום ההסכמה שהושגה בקמפ דיוויד של מנחם בגין על האוטונומיה לתושבי יהודה ושומרון. זאת אומרת, העמדה שלי לא הייתה עמדה דוקטרינרית, קנאית. אבל מה שבאמת הביא לשינוי העמדה שלי זה הצורך להתמודד עם מצוקות שאני נתקלתי בהם בעת שהייתי ראש עיריית ירושלים. בעצם זה גם מה ששינה באופן מובהק את ההתייחסות שלי. אני עד שהייתי ראש עיריית ירושלים, ההתייחסות שלי לבעיית, גם בעיית השטחים וגם העימות עם הפלסטינים והצורך להגיע לאיזשהו הסדר, היה ברמה של מועדון ויכוחים. כמו של מרבית חברי הכנסת, כן? שהם לא צריכים לפתור בעיות, הם לא צריכים להתמודד עם בעיות, הם צריכים להכריז הכרזות, והם נשמעים ככה. אני הפכתי להיות ראש עיריית ירושלים, פתאום אני הפכתי להיות ראש העיר של אוכלוסייה של מאות אלפי פלסטינים שחיים בירושלים. ואז הייתי צריך להיכנס לקישקס של הבעיה הזאת ולבדוק איך אנשים חיים, מה איכות החיים שלהם, מה האופק שיש להם לגבי העתיד, איך מתמודדים עם בעיית החינוך, איך מתמודדים עם בעיית הרווחה, מה עם התשתיות שהם גרים בה, הכל בירושלים. אבל ירושלים הייתה באיזשהו מקום מודל. מה שאני אמרתי לעצמי אז, המבחן האמיתי של מדינת ישראל, בשאלה איך אפשר לחיות
עם פלסטינאים היא ירושלים. כלומר, אלה שמדברים במושגים של אנחנו נשאר בכל השטחים ונספח את כל השטחים, הרי צריכים לתת תשובה אם הם אנשים נורמליים ונאורים, איך מתמודדים עם הצורך ליצור איזושהי דו-קיום עם אוכלוסייה שהיא מבחינת השאיפות הלאומיות שלה והאתוס שלה והנרטיב שלה, הם שונים מאיתנו. אז אם זה נכון ביחס לכל השטחים, זה בוודאי ובוודאי נכון לגבי ירושלים, ששם יצרנו מציאות כפויה, שסיפחנו את מזרח העיר, והפכנו את תושבי מזרח ירושלים לתושבי מדינת ישראל. מה שלא נכון לגבי תושבי שכם, או תושבי ג'נין, או תושבי רמאללה. אני ראיתי שירושלים בעצם, כל הסיפור על העיר המאוחדת, הבלתי מחולקת לנצח נצחים, זו סיסמה נבובה שמאחריה לא מסתתרת שום מציאות, אלא להפך מציאות הפוכה. בפועל ירושלים היא עיר מפולגת ומחולקת. יש בה בגדול שתי ערים. העיר המערבית, שהיא עיר מודרנית, מתקדמת, נאורה, פתוחה, עם כל התשתיות והצרכים של עיר מתקדמת ומודרנית. ועל ידה, בצמוד לה, יש עיר שחיה בעולם של המאה ה-19, עם תשתיות שלא מפותחות, עם מצוקות שלא מטופלות. ואמרתי, אם אנחנו לא מסוגלים בירושלים ליצור באמת אחדות, אבל לא רק אחדות טכנית, פיזית, אלא אחדות במובן הזה שכל חלקי העיר יחיו באותה רמה, באותה פתיחות, עם אותם הזדמנויות, עם אותם יכולות, אז אי אפשר. אז אי אפשר. אנשים שמאמינים בשוויון, אנשים שמאמינים בכבוד לזולת, לא יכולים לקבל את זה. שבעצם תחת החסות שלנו ותחת השלטון שלנו ותחת העוצמה הפיזית, הצבאית שלנו, אנחנו בעצם מתנהלים, משעבדים אוכלוסייה אחרת. ואני עשיתי מאמצים, אני השקעתי במזרח ירושלים, בפיתוח במזרח ירושלים, פיתוח מערכת החינוך. בניתי 18 בתי ספר חדשים, בחלקם הכי מתקדמים, הכי יפים, הכי מתאימים לצרכים מיוחדים, בארץ בכלל. ראש העיר שהיה לפניי, 28 שנה, 25 שנה מאז שהעיר כביכול אוחדה, לא בנה בית ספר אחד חדש, טדי קולק. אני בניתי 18 בתי ספר חדשים. השקעתי בפיתוח תשתיות במזרח ירושלים, אולי פי 25 ב10 שנים יותר ממה שהוא השקיע ב25 שנה. וראיתי שזה לא מוביל לשום מקום. והאמת היא שירושלים כל עוד, ירושלים המזרחית, היא בשליטתנו, האשליה שאנחנו מנסים ליצור על אחדות, אין לא אחדות פיזית ולא אחדות בשום דבר אחר. ולכן אין מנוס מלחלק. והיות והגעתי למסקנה הזאת, החלטתי לעזוב את העיר ולחזור לזירה הפוליטית הלאומית, כי אמרתי, אני לא יכול להיות ראש העיר המאוחדת ולפעול נגדה, אלא לפעול נגד האחדות הזאת. שלא לדבר על כך, אני תמיד אמרתי, כל אלה שדיברו איתי, כמו שהיום משמיעים את הסיסמאות, העיר השלמה והמאוחדת, הבלתי מחולקת לנצח נצחים. כמה פעמים ביקרתם בוואלג'ה? כמה פעמים ביקרתם בשועפאט? כמה פעמים ביקרתם בכפר עקב? כמה פעמים ביקרתם בעיסאוויה? כמה פעמים ביקרתם בג'בל מוכבר? בבית חנינה? מה? זה הכל רמאות ושטויות. יש הפרדה טוטלית וחלוקה טוטלית. אז אין מנוס מאשר להכיר במציאות הזאת. וזה היה התהליך שעברתי. ולכן אני רואה שהרחשים של שוויון ושל מתן זכויות לאחרים גם גרם לך לצאת בעצרות למען ערביי ישראל, וגם ב-2003 הצהרת הצהרה מאוד דרמטית,
תחת שלטונו של המנוח ראש הממשלה לשעבר שרון, ואמרת שצריך לחלק ולתת לפלסטינים מדינה, וגם לחלק את ירושלים ב-2003. אמרתי את זה בראשון לדצמבר 2003. ולחשו לי שבאותו יום לא הלכת לעבודה, כי חשבת שיפטרו אותך. לא. פה הלחישות היו קצת מוגזמות. האמת היא כזאת, בראשון לדצמבר 2003 התקיים בשדה בוקר טקס ההזכרה השנתי לראש הממשלה הראשון דוד בן גוריון. מי שבדרך כלל, על פי הפרוטוקול, זה חלק מהחוק יד בן גוריון והנצחת בן גוריון, יש טקס ממלכתי, ועל פי המסורת, מי שנואם בו זה ראש הממשלה. בשדה בוקר, בחלקת הקבר. ערב קודם לכן, בשעת לילה די מאוחרת, אני בכלל הייתי בצפון הארץ באיזשהו סיור, צלצל אליי שרון ואומר לי, תשמע, יש לי חום גבוה, אני התקררתי, הצטננתי, אני לא יכול, אני שוכב, ואני לא אוכל להיות מחר בשדה בוקר, ואני מבקש שאתה תחליף אותי ותנאם במקומי. אמרתי לו, בסדר, אבל עשה לי טובה, היות והשעה כבר מאוחרת, וזה כבר מחר בבוקר, שלח לי את הנאום, שלח לי במייל, או אני חושב שזה היה עוד אז בפקס, שלח לי את הנאום שהתכוונת לשאת, כדי שאני אקבל תחושה. וראיתי שם שהנאום של אריק היה נאום די פייסני. ואמרתי, אוקיי, הלכתי עם זה צעד קדימה. אני כל הלילה חשבתי מה אני צריך להגיד. למחרת בבוקר באתי למשרד, בתוך רבע שעה כתבתי את הנאום, שבו בעצם אמרתי, הנאום היה שהגיע הזמן באופן רשמי להכריז על ויתור על חלום ארץ ישראל השלמה. זה כל מה שמשתמע מזה. עכשיו, כשסיימתי את הנאום על קברו של בן גוריון, אז חזרתי למקום מושבי, מצד ימין שלי ישב רובי ריבלין ומצד שמאל ישב שמעון פרס. רובי ריבלין אמר לי, הנאום שלך זה אסון, זה יביא לפילוג בליכוד. ומצד שמאל ישב שמעון פרס ואמר, נאום גדול. ואהוד ברק, שהיה בציבור, הוא כבר אז היה ראש ממשלה לשעבר, הוא בא אליי, אמר לי, הנאום חשוב מאוד. עכשיו, בעקבות הנאום הזה, ביקש איתי ראיון נחום ברנע, שהוא בעיניי העיתונאי החשוב ביותר בישראל. ואנחנו נפגשנו ביום רביעי, הוא אומר שעוד לא היה לו אף פעם ראיון כזה. הוא התיישב אצלי בלשכה שלי, שהייתי אז ממלא מקום ראש הממשלה, אמרתי לו, תכתוב. ובמשך שעה ורבע דיברתי בלי הפסקה, והוא כתב. בסוף הראיון הוא שיבץ כמה שאלות כדי שזה ייראה כראיון. ושם אני אמרתי בעצם, הגיע הזמן לקבל הכרעות היסטוריות, צריך לסגת מכל השטחים וגם לחלק את ירושלים, ואם יהיה צורך לעשות את זה באופן חד צדדי, ואם אנחנו לא נעשה את זה, יבוא היום שבו הערבים הפלסטינים יגידו שהם מקבלים את גישתנו, הם רוצים מדינה אחת. מדינה אחת לכל תושביה, והעימות בינינו לבין הפלסטינים יבוא מעימות נוסח אלג'יריה לעימות, כלומר לעימות מעימות אלים של התנגשות לעימות של מאבק על זכויות אזרח, של זכות הצבעה חופשית ואזרחות מלאה וכו' וכו'. וברגע שזה יהפוך להיות עימות כזה, אנחנו הפסדנו את הכל. משום שאז, כך אמרתי, גם הארגונים היהודיים, שהם חיל החלוץ של התמיכה במדינת ישראל בעולם, יהיו נגדנו. משום שהם היו הראשונים שתמכו במאבק לשיווי זכויות בדרום אפריקה. והם לא יקבלו שבמדינת ישראל יש מדיניות אחרת. ביום שישי הרעיון הזה התפרסם, כותרת ראשית של העיתון אהוד אולמרט, צריך לבצע צעדים חד צדדיים ולחלק את ירושלים, וזה עשה דרמה אדירה.
הרעיון הזה. עכשיו, מה שהיה מעניין, שיום שישי, כל תוכניות החדשות בבוקר עסקו רק בזה. במקום אחד לא קיבלתי טלפון, וזה מחוות השקמים, מקום שגר בו אריק. תמהתי מתי יגיע הטלפון. והטלפון הגיע בשעה הכי חכמה. מדוע? אם הטלפון היה מגיע דבר ראשון על הבוקר, היה ברור שאריק הוא מתפוצץ מכעס. אם הטלפון היה מגיע בשעת ערב מאוחרת, הטלפון זה היה איזושהי הכרזה של ניתוק. הטלפון הגיע ב14:00. כל מתקשר איתי דובי וייסגלס, שהיה ראש הלשכה שלו והעוזר שלו, ואמר לי, רעיון נפלא. עוד מעט אריק יתקשר איתך, השיחה תהיה טובה. הוא כבר מכין אותי לקראת זה. אריק מתקשר איתי ואומר לי, אהוד, שלום, שלום. יש לי 2 בשורות גדולות בשבילך. שאלתי אותו מה? הוא אומר, החלמתי. אז קודם כל אני רוצה שתדע שאני עכשיו בזהו, אז אמרתי לו, אני מברך אותך, אז הוא אמר, אתה יכול להסיר מעל כתפיך את עול ניהול המדינה, אני חוזר לנהל את המדינה מעכשיו. טוב. אחרי זה הוא אומר לי, מה הדבר השני? איפה אני תופס אותך? אני אמרתי לו, בירושלים. לא, באיזה חלק של ירושלים אני תופס אותך? האם בחלק שכבר נתת לפלסטינים, או בחלק שעוד נשאר אצלנו? אמרתי לו, בחלק שנשאר אצלנו. ואז ידעת שהרעיון הזה מתחיל להתקבל. לא, אז הוא אמר לי, מעניין, הרעיון מעניין. לא אמר שום דבר כזה מלחמה. אמרתי לו, אני חושב שהגיע הזמן לדבר ברצינות. הוא אמר, נכון. ואידך זיל גמור, מכאן התחיל התהליך שהביא להתנתקות. זה בעצם היה ההכרזה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות צעדים חד צדדיים. אגב, הבנתי אחרי זה, כשדיברתי עם אריק, שגם הוא עלו במחשבות של מהלכים חד צדדיים באופן בלתי תלוי ביוזמה שלי. אבל מכל מקום, זה פתח את התהליך, כפי שרובי ריבלין אמר, שהביא בסופו של דבר גם לפילוג בליכוד. אבל בסופו של דבר, בתפקידך כראש ממשלה, התחלת את המשא ומתן עם אבו מאזן. ולפי כל מה שפורסם, לפי כל הסדרות והמחקרים, אתה שידרת אומץ ודיברת ושמת את כל הדברים על השולחן, ואבו מאזן בסופו של דבר מעין לחתום. נכון. אני קודם כל רוצה לתאר, אני מעלה על דעתי מה היה קורה אילו היה חותם, מה היה מצבנו, ואני רוצה לשאול למה הוא לא חתם. אתה צריך לשאול אותו. תראה, הייתה מציאות אז, אי אפשר להתכחש לזה. ככל שהתקדמנו במשא ומתן, ככל שהאפשרות שאני דיברתי עליה כבר לפני כן, עוד לפני הבחירות אפילו, של הסדר, של מדינה פלסטינית, של נסיגה ישראלית ממרבית השטח, ככל שזה הפך להיות מאיזושהי פנטזיה, אשליה כזאת לא מוחשית, למשהו שעלול להתבצע, המאמץ שעשו כדי לסכל אותי גדל, ובסופו של דבר בשנת 2008 כל המאמצים האלה, כל הקונספירציות האלה הבשילו, ופתחו נגדי בחקירות ועניינים, ואז באיזשהו מקום היה ברור זמני הולך ומתקצר. ואחת הטענות שכביכול טענו בשמו של אבו מאזן, למרות שהוא לא אמר את זה, איך אתה ציפית שאבו מאזן יחתום עם מישהו שעוד רגע הוא מסיים את תפקידו? אני חושב שזו טענה אווילית. זה היה בדיוק היה צריך לשכנע את אבו מאזן דווקא כן לחתום. אני הצעתי לו את ההצעה הכי שלמה, הכי כוללת, שאי פעם ממשלה ישראלית הציעה. לא כל מיני סעיפים וסעיפי משנה כאלה שהם מפוזרים ככה, אלא איזושהי תוכנית
מגובשת, כללית, שעונה, נותנת מענה לכל המשאלות והציפיות שבעצם הפלסטינים השמיעו אותם במשך שנים רבות. גבולות 67, זה לא היה צריך להיות גבולות מדויקים, אבל היה סיפוח של בערך בין 4 ל-5%, אבל גם חילופי שטחים באותו גודל, כלומר שהמדינה הפלסטינית הייתה אמורה להיות בגודל של 4 ביוני 67, 5 ביוני 67, אוקיי? עכשיו דיברתי על ירושלים הערבית, שתהיה בירת המדינה הפלסטינית. דיברתי על זה שהעיר העתיקה בירושלים לא תהיה בריבונות בלעדית, לא שלנו ולא של פלסטין. שזה דבר שאף אחד לא האמין שאי פעם מדינת ישראל בכלל תהיה מוכנה לדון בו. אז באה הממשלה והציעה את זה בתקופה שהיה לי רוב פרלמנטרי ושהייתי הממשלה הנבחרת הדמוקרטית של מדינת ישראל. הצעתי שגם מזרח ירושלים, או ירושלים הערבית יותר נכון לומר, כי זה מעבר למזרח, כן? כל השכונות האלה, שייח' ג'ראח, בית חנינה, עיסאוויה, כפר עקב, מחנה הפליטים שועפאט, כל מה שקשור. יהיו חלק מהמדינה הפלסטינית, אבל הצעתי שהעיר העתיקה, כולל הר הבית, לא יהיו לא בריבונות של ישראל ולא בריבונות של פלסטין, כלומר שישראל מוותרת על הריבונות בשטח הזה. זה היה... עכשיו, מה שאני לכאורה, מי שהיה במצבו או בנעליו של אבו מאזן, היה צריך להגיד, אני מסכים. ואז מה יקרה? אם אחרי זה יבוא ראש ממשלה ישראלי, נניח אולמרט הולך ויבוא ראש ממשלה ישראלי ויגיד שהוא לא מסכים, מה יכול היה להיות יותר נוח מבחינה בינלאומית לאבו מאזן, כשהוא אומר, אתם הצעתם את זה, ישראל הציע את זה, ראש ממשלה ישראלי הציע את זה, אני הסכמתי, עכשיו אתם נסוגים מההצעה שלכם. לכן, לפי דעתי, דווקא אם הוא היה נותן מענה אז, הוא היה מכניס את ישראל לפינה שהיה לה קשה מאוד להיחלץ ממנה. והייתה טעות, אבל אני לא יכול לדבר בשמו. אני יכול להגיד רק שאחרי זה פרסמו כל מיני דברי הבל, שכאילו לא נתתי לו מפה, אלא כתבתי על מפית איזה שהם פרטים, היה הכל קשקוש. הצגתי לו מפה שהכינו לי באגף המפות של אמן, עם מפה בגודל כזה, עם כל המראה המקום וכל הנקודות. והוא אמר לי, אני לא מבין את המפה. הסברתי לו מה יש במפה. אז הוא אמר, תן לי את המפה, ואני... אמרתי לו, חוואג'ה, אבו מאזן, אתה תיקח את המפה, לא תחזור. תחתום עליה קודם. אם תחתום לי על המפה, אני נותן לך אותה. תן לך עותק. כי אם לא, אתה תחזור עוד שנתיים, יהיה ראש ממשלה אחר, תגיד לו, שמע, זה כבר יש לי. עכשיו בוא נראה מה הלאה. אמרתי לו, לא, זהו. זה מייצג את כל מה שדיברנו עליו, כי דיברנו על כל מיני דברים וכולי, זה לא סתם המפה. אז הוא אמר לי, אמרתי לו, אתה יודע מה? תביא את המומחה שלך למפות, נשב. ואז סיכמנו שתוך יומיים, קראנו לחדר לסאיב עריקאת ולשלום תורג'מן, חבר שלי, השותף שלי, שהיה אז היועץ המדיני שלי, וסוכם שבתוך יומיים יבוא עוד פעם לפגישה סאיב עריקאת ומומחי המפות, והמומחי המפות שלי יחד עם היועץ שלי, וישבו ויעשו ככה, מה שנקרא, יעסקו בכל הפרטים והניואנסים של המפה. למחרת התקשר סאיב עריקאת ואמר, הנשיא שכח שבעוד שמחר הוא צריך לנסוע לרבת עמון, אז כשנשוב, אנחנו ניפגש. אני מחכה שהוא ישוב. עדיין לא שב. 18 שנה. אני חש פה את האומץ בלנסות ולעשות הסדרים ולהביא דברים חשובים למען המדינה. ואני מסתבר לעבור היום לפוליטיקה של היום. היום אנחנו רואים פוליטיקאים שאמורים להחליט
אבל בפועל אנחנו לא רואים אף אחד מהם שמגלה אחריות למען אזרחי המדינה. בוא, אני רוצה לפני שאתה גורר אותי כבר להיום להגיד עוד דבר. ואני בעיניי, מעבר לעובדה שזה נכון, היה חלום חיי לעשות שלום, ואני חושב שהלכתי את כל הדרך, אי אפשר ללכת יותר מזה. אם יום אחד ייחתם הסכם בינינו לבין הפלסטינים, זה יהיה ההסכם. אין הסכם אחר, לא יכול להיות הסכם אחר. מה יכול להיות יותר מגבולות 67, עם ירושלים, עם זה, עם כל גם עסקנו בבעיית הפליטים, אמרתי, תיפטר במסגרת יוזמת השלום של הליגה הערבית. אגב, אמרתי את זה גם באנפוליס. אבל היה עוד נושא אחד שבו אני חושב שעשיתי פריצת דרך, וזה ביחס לערביי מדינת ישראל. אני האמנתי שאנחנו צריכים להפסיק כבר. אני עשיתי כינוס. בחיפה, אתה זוכר אותו, של ועידת ראש הממשלה לערביי ישראל. ובוועידה הזאת, כראש ממשלת ישראל, עמדתי על במה ואמרתי, מאז הקמת המדינה, מדינת ישראל ניהלה מדיניות של אפליה מכוונת נגד ערביי ישראל. לא עוד. נגמר. מכאן ואילך תהיה מדיניות אחרת. ואז גם הקמתי את החברה הכלכלית לתושבי ישראל הערבים בראשות איימן סייף במשרד ראש הממשלה, שהמשיך לכהן בתפקיד הזה הרבה אחרי שאני כבר עזבתי. אבל התחלנו לעסוק ברצינות במתן ביטוי לסיסמה הריקה הזאת שהייתה ערביי ישראל הם חלק ממדינת ישראל. לא, אצלי ערביי ישראל הם אזרחים שווי זכויות במדינת ישראל. אני בחיים לא הייתי נותן יד לחוק הלאום, בלי שיש בו את אלמנט השוויון. אז זה אחד הדברים, ומה שמצער אותי היום מאוד, שאזרחי ישראל הערבים לא נוטלים חלק מספיק דינמי, מספיק אקטיבי במערכת הציבורית של מדינת ישראל. העובדה שאחוז ההצבעה בקרב ערביי ישראל הוא נמוך, לפי דעתי זה ויתור על ההזדמנות להפוך להיות גורם משפיע כפי שהוא ראוי לו להיות בתוך חיי מדינת ישראל, כאזרחים שווי זכויות. העובדה שהערבים במדינת ישראל לא משתתפים בשיעורם, בשיעור הממוצע, הכלל ארצי, במערכת הבחירות, זה בעצם איזושהי הצהרה שהם מקבלים על עצמם את הנחיתות שהמדיניות של הממשלה כופה עליהם. זה אסון. ואם נעבור לתקופה של היום, האם אתה סבור שהערבים בישראל שיש להם נרטיב של פלסטינים, רוצים שתקום מדינה פלסטינית, אבל הם רוצים לקבל פה, להיות אזרחים שווי זכויות. האם החברה היהודית ישראלית יכולה לקבל אותם היום? צריכה לקבל אותם. אנחנו לא מקבלים אותם כשהם רופאים בבתי החולים. 20% מרופאים במדינת ישראל בבתי החולים, במערכת האשפוז, הם ערבים. אנחנו לא מקבלים אותם. אנחנו לא מקבלים את כל הרוקחים והרוקחות והפרמדיקים, שהם חלק ניכר הרבה יותר מעבר לחלקם באוכלוסייה. אנחנו לא מקבלים אותם בתור אנשי אקדמיה, בכל מיני מוסדות להשכלה גבוהה במדינת ישראל. אנחנו צריכים לקבל אותם, והם מתקבלים. אבל נכון שיש איזשהו דוק, איזה מין משהו כזה, מעטפת כזאת, לכאורה בלתי נראית, שאומרת להם, אתם פה בצד. אתם לא במרכז, אתם לא שווי זכויות באמת. את זה אנחנו צריכים להיאבק ביחד כדי לשנות. אתה רואה היום במפלגות הערביות כנושאות בנטל חשוב מאוד עבור החברה הערבית, וכיצד עליהן לפעול? תראה, יש מיליון דברים שבחברה היהודית וגם בחברה הערבית, ברטוריקות של המגזרים השונים, שלא בהכרח מקובלים עליי. ולא תמיד, לא כל פעם שאיימן או שאחמד טיבי או שמישהו אחר נואם, אני אוהב את הסגנון שלו ואני אוהב את ההדגשים שלו וכו'.
אבל מה זה שייך? הם אזרחי מדינת ישראל. במדינת ישראל יש חופש דיבור ומותר להם להגיד את מה שהם חושבים. אני חושב שהם עשו הרבה שנים טעות בכך שהם באופן כמעט מוחלט הצטיירו כדוברי הפלסטינים בתוך הכנסת הישראלית, ולא כדוברי האוכלוסייה הערבית שבחרה אותם. והיו פה הרבה מאוד, הייתי אומר, כישלונות. במובן הזה גם חיכוכים מיותרים. אבל באופן כללי, האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, ראוי לה שתהיה לה מנהיגות, שתהיה משולבת בהנהגת המדינה. אם אני היום הייתי, לו יתואר שאני היום הייתי נושא בתפקיד מרכזי בניהול ענייני המדינה, היה אצלי בממשלה הרבה יותר מאשר שר ערבי אחד, ולא בתפקידים של ערבים, אלא בתפקידים של שרים, של מנהיגים, של חלק מהציבור, שיש להם השלכה על כל הציבור במדינת ישראל, ולא רק על הציבור הערבי במדינת ישראל. אנחנו רוצים לעבור לעניין מאוד חשוב. אנחנו היום אחרי 7 לאוקטובר, אנחנו נמצאים באסון, אסון ביטחוני, אסון חברתי, שיסוי בל יתואר בין החברה היהודית בתוך עצמה וגם כלפי החברה הערבית. יש היום מחלוקות מאוד גדולות. נניח המושכות בידיך. אנחנו נמצאים בפני ההחלטות. מה הדבר הכי חשוב לעשות כדי לנסות לייצב את המצב במדינה? וקודם כל, החוק הראשון שהייתי משנה זה את חוק הלאום. יש בו משהו, ערך סימבולי. זה הצהרה שמעידה על איפה מרכז הכובד של הזהות המדינתית שלנו. מרכז הכובד הוא בשוויון, או מרכז הכובד הוא באופי היהודי של מדינת ישראל, שרומס את הזהויות האחרות שהן חלק ממנה. ולכן צריך לעשות את זה. עכשיו, בזמנו שמעתי, אגב, בעניין הזה זה נכון לגבי הערבים ונכון לגבי הדרוזים, למשל, שהם מרגישים מקופחים באותה מידה, ואולי אפילו במובנים מסוימים יותר, משום שהם גם נוטלים חלק במאמץ הצבאי והמלחמתי בצורה מפוארת ומעוררת הערצה וכו'. אני שמעתי מפי אחד הדוברים המובהקים ביותר של נקרא לזה השלטון, או של תפיסת העולם הלאומנית בישראל, את ההסבר למה לא צריך לוותר או לשנות את חוק הלאום, אלא צריך לעשות חוק לדרוזים. למה? כי הם אומרים, אם נשנה את חוק הלאום, ובחוק הלאום יקבע עקרון השוויון, מדינת ישראל תהיה יותר דמוקרטית ופחות יהודית. ואנחנו צריכים לדאוג שהיא תהיה יותר יהודית ופחות דמוקרטית. כן. לא אני. אז לכן אני אומר, אם אתה שואל אותי מה היה הדבר הראשון שהייתי עושה, כאיזשהו מסר לכל הציבור, להגיד, חבר'ה, אנחנו מדינה שכל אזרחיה שווי זכויות. ומכאן אנחנו מתחילים לעבוד ביחד. ומה נעשה עם הפלסטינים? רגע, הפלסטינים זה לא נוגע לתוך מדינת ישראל. זה חלק, מה צריכה להיות האג'נדה של מדינת ישראל. תקשיב, אני אגיד לך משהו. הפתרון הבעיה הפלסטינית הוא אינטרס שלי לא פחות ממה שהוא אינטרס שלך כערבי במדינת ישראל. אל תיקח לי בעלות על העניין הזה, כי הוא לא רק שלך, הוא שלי באותה מידה. אני חושב שהצורך להתמודד ולמצוא פתרון שיביא לשלום בינינו לבין הפלסטינים זה האינטרס החשוב ביותר, העליון של מדינת ישראל. זה לא אינטרס של האוכלוסייה הערבית, זה אינטרס של כל האוכלוסייה במדינת ישראל. אם אנחנו לא נפתור את הבעיה הזאת, לא נהיה. נהיה, אבל לא נהיה מדינה כמו שאנחנו רוצים להיות. לא נחיה בשלום, נחיה בטרור, נחיה בשפך דם, נחיה בעימותים בלתי פוסקים, שום דבר לא ייפתר. ואיך נפתור את זה היום? איזה עוד אופציות יש בפני ישראל כדי להגיע? בשים לב שהפלסטינים בעצמם נמצאים כל אחד בצד, הרשות הפלסטינית בצד, חמאס בצד, וכל הסיסמאות האלה שהחמאס הוא נכס והרשות היא נטל. איך אנחנו כישראלים, עכשיו אני מדבר, מנסים למצוא פתרון למה שיש? אתה יודע שאני הצעתי פתרון. אין פתרון זולת הפתרון שאני הצעתי. אין
פתרון יש רק אחד. יוזמות, הצעות, מהלכים יכולים להיות רבים. פתרון יש רק אחד, שתי מדינות. לא יכול להיות פתרון אחר. ואת הפתרון הזה אני הצעתי לאבו מאזן ב-2008 בשם מדינת ישראל, בשם ממשלת ישראל, ומאז אני נאבק עליו. אגב, אני ניהלתי תקופה ארוכה מאוד מגעים עם אבו מאזן. והשליחים שלו ישבו פה בחדר הישיבות במשרד שלי, ועסקנו בניסוח ההצהרה שבסופו של דבר אני ונאסר אל-קידווה חתמנו עליה. אבל עמדתי לחתום על זה עם אבו מאזן. כבר היה מוכן הכל. וכבר קבענו פגישה שאנחנו באים, יושבים, חותמים ומצהירים הצהרות וכו'. ברגע האחרון הוא עוד פעם לא הגיע, לצערי. אבל אין פתרון, אין אחר. לא יכול להיות פתרון אחר. אפשר לדבר על מדינה אחת לכל תושביה. זה נשמעת סיסמה טובה, ועל זה מרשם למלחמה לנצח. אפשר לדבר על אוטונומיה, שזה, איך אומרים, זה דבר לא אמיתי. משום שאוטונומיה פירושו של דבר שאנחנו יוצאים מנקודת הנחה שתהיה מעטפת של שלטון ריבוני ישראלי, ובתוך המעטפת הזאת יהיה גזרה של תושבים שיהיה להם זכויות אבל חלקיות. אין דבר כזה. זה עומד בניגוד מוחלט לתפיסה שלי על השוויון הזכויות המלא, ועל זה שאנחנו לא יכולים לקיים מדינה בצורה אחרת. זה לא עולה בקנה אחד עם הערכים הבסיסיים שלנו. אני רוצה לשאול אותך על המהפכה המשפטית-משטרית. אנחנו, החברה הערבית, עמדנו בצד והתווכחנו בינינו לבין עצמנו מה לנו ולכל המאבק הזה. הרי ממילא בית המשפט העליון מעולם לא נתן לנו זכויות, מעולם לא עזר לנו באחת המצוקות שלנו. ואז שראינו את כל ההפגנות, באמת הקריאות היו לא קריאות כלפינו. ואני חושב שהפספוס של המאבק נגד המהפכה המשטרית היה בעובדה שהם לא ביקשו לחבק את החברה הערבית ולהביא אותה לתוך המחאה. מה יש לך להגיד? באותה מידה אתה יכול להגיד שהפספוס של המאבק הזה הוא בזה שהחברה הערבית פספסה את ההזדמנות להיות חלק מהקרב על עיצוב פניה של המדינה, בוודאי בתחום שהוא מאוד רלוונטי למעמדה שלה. משום שהפגיעה במערכת המשפט ובבית המשפט העליון היא מאיימת על הערבים עוד יותר ממה שהיא מאיימת על מגזרים אחרים בחברה הישראלית. לכן אפשר להציג את העניין הזה בדיוק מהמבט ההפוך. אתם כאילו אומרים, מה זה נוגע לנו? מה זאת אומרת מה זה נוגע לכם? אתם אזרחים במדינה? אתם תאהבים בצדק להיות אזרחים שווים? אז אתם צריכים להיאבק על כך שהמנגנונים שיכולים אולי להגן על האפשרות שתהיו שווים לא ייפגעו. זה חלק מזה, זה מאבק שלכם באותה מידה שזה מאבק שלי. ואנחנו כחברה ערבית, אני חושב שתסכים איתי, ואני חייב לשמוע את דעתך, אנחנו חייבים למצוא את הפרטנר בחברה הישראלית-יהודית כדי לבנות יחד כוח ולו מעט כדי להתחיל להיאבק במה שקורה היום במדינה מבחינת הכוחות הפשיסטים, אני קורא להם, בצורה הכי גלויה. אין לזה שם אחר. בן גביר וסמוטריץ' וכל החבורה הזאת, וחלק ניכר מאנשי הליכוד, הם פשיסטים. אתה מאמין שבאמת ראש הממשלה נשלט בידיהם, או שזה הכל מילים ריקות מתוכן, והוא זה ששולט ומתווה את הדרך? אני אגיד לך כך, הוא נשלט בידיהם, אבל הוא נהנה מזה. הוא נהנה, כיף לו. כי זה עולה בקנה אחד עם הרטוריקה האמיתית שלו. אז יכול להיות שהוא, אילו הוא היה תלוי רק בו עצמו, לא היה לו אומץ לעשות את זה, אבל משעכשיו נוצר האילוץ הזה, שכל גורלו הפוליטי והיציבות הממשלתית והמשך שלטונו תלויים בזה, אז הוא מאוד שמח שהוא יכול להתמסר להם. ואני תמיד אמרתי שאילולא ההליך הפלילי נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, הרבה דברים לא היו מתרחשים. קרוב לוודאי. אתה מסכים שהדברים קשורים הרבה בתיק הפלילי? כן, אבל זה משום שנתניהו, תבין, תמונת העולם של נתניהו זה אני, אני ואני. לכן, באותו רגע שהאינטרס האישי שלו
חייב את זה, אז אין שום דבר יותר חשוב מזה. אני רוצה להגיע איתך קצת לתקשורת. התקשורת, המיינסטרים לא כל כך מפרגנת לפעילות שלך. היא מנסה תמיד לתקוף אותך, כי הם רוצים לשדר כל אחד וגל אחד של אהדה למדינה, ללא שום קשר למה שהמדינה עושה. אתה לא מרגיש קצת כואב שראש ממשלה שצעד ועשה הרבה דברים באומץ למען אזרחי המדינה, הערבים והיהודים, ולמען ביטחון המדינה, כדי להביא להסכמים, לא מקבל את הקרדיט מהתקשורת? אני לא יכול להתלונן על זה שאני לא מקבל קרדיט מהתקשורת. אני מוזמן להופיע בכל המדיות, בכל הערוצים, גם ברדיו, גם בטלוויזיה. באופן שוטף, אני מפרסם, היה לי טור תקופה ארוכה בעיתון מעריב. כל פעם שאני רוצה לפרסם מאמר בהארץ, הארץ מפרסם את המאמרים שלי. אני לא יכול להגיד שאני מוחרם או משהו. אבל נכון שהמערכת הפוליטית הנוכחית, גם האופוזיציה וגם הקואליציה, הקואליציה מטבע הדברים עוינת אותי, משום שאני מתקיף אותה, ומשום שאני נאבק בה, ומשום שאני חושב שהיא גורמת אסון למדינת ישראל. והאופוזיציה, כמו כל מערכת פוליטית אנוכית, עסוקה בעצמה, והיא אומרת, למה אנחנו צריכים את אהוד אולמרט שיהיה כביכול יהנה מאיזשהו קרדיט על המאבק שאנחנו רוצים לנהל. אנחנו רוצים לנהל אותו בלעדיו. למה זה חשוב שהוא יהיה שם? אבל איפה האופוזיציה? מי אתה מזה היום כגוף אופוזיציה לממשלה? אלה שנקראים אופוזיציה. אלה שנקראים, אבל הם מחטיאים לתפקידם. כן, זה דבר אחר, נכון. היות והם מחטיאים לתפקידם. ואיך הם יכולים? אני לא מבין את העניין. איך אופוזיציה רוצה להחליף שלטון כאשר היא צועדת יד ביד עם השלטון בכל החלטה חשובה? תשאל אותם. אתה חושב שהפרישה של איזנקוט יכולה לייצר איזשהו באז? האם אתה רואה שיש בו את הרצון הפנימי להוביל? אני אגיד לך משהו כללי, משהו שאמרתי אותו לא בהקשר למישהו אחד מסוים, אבל בהקשר לכולם ביחד, אם אתה רוצה. אמרתי את זה ערב הבחירות, שהתחילו את סדרת 5 מערכות הבחירות שהייתה לנו מאפריל 2019. ערב הבחירות של אפריל 2019 אני אמרתי שאני מסתכל על כל המתמודדים, ואני מחפש לראות מישהו שיש לו אש שבוערת בחזה שלו, שמאיימת להתפרץ כל רגע כמו לבה שתשרוף את כל מה שניצב בדרכה. לא ראיתי את זה אז ולא ראיתי את זה מאז. אני רוצה לקחת אותך לעניין שמעסיק אותנו החברה הערבית היום. נושא איימן עודה. אנחנו לא דנים בו כנושא איימן עודה אישי, אנחנו מדברים יותר על הרצון להוציא את החברה הערבית מהבחירות הבאות. זו עוד דרך, מנסים למצוא דרך כדי לפגוע באחוז ההצבעה. אני חושב שהניסיון להדיח את איימן עודה צריך לגרום לתגובה הפוכה בקרב הציבור הערבי במדינת ישראל. קודם כל, אני מתנגד לכך באופן מוחלט, בלי שום קשר לתוכן הדברים של איימן עודה. באופן מהותי, אני לא שמעתי, ממה שהבנתי שזה הדברים שכביכול בגללם רוצים להדיח אותו, אני לא חושב שיש בהם איזשהו פסול. אבל נניח שכן היה בהם פסול. במשטר דמוקרטי מותר למישהו להגיד דברים פסולים. שזה מגרשים אותו מהכנסת. אבל אני אומר, לכן השאלה היא לא מה הוא אמר. השאלה היא בממשלה, במדינה שבה יש לך שר לביטחון לאומי שאומר שצריך להרוג את כל הפלסטינאים שחיים בעזה, 2 מיליון אנשים, צריך לגרש אותם, צריך להרעיב אותם, צריך לא לתת להם לאכול, צריך לגרום למוות של ילדים. אז לבוא ולהגיד שמה שאמר איימן עודה בגללו מגרשים מהכנסת, אותו הוא סמל שלטוני בן גביר ואותו מגרשים מהכנסת, זה דבר נורא. אילו זה היה תלוי בי, הייתי אומר לאוכלוסייה הערבית, זה הסימן שאתם צריכים להיכנס למאבק, כולכם למאבק עכשיו למלחמה על מעמדכם. כי מי שמסלק את איימן עודה רוצה לסלק את האוכלוסייה הערבית מתוך מרקם החיים של המדינה.
ועל זה צריך להילחם בכל הכוח. ואני הראשון שאמרתי שאני מתנגד בכל תוקף לעניין הזה. מי שתומך, בעיניי, מי שתומך בגירושו של איימן עודה מהכנסת, הוא אדם שלא ראוי לתמיכה ולהערכה. אני מאוד מודה לך לרעיון, ושהקדשת מזמנך היקר. זה היה נעים לנו לשמוע אותך, וגם כבוד לנו לשמוע אותך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. אני אלחץ לך יד. תודה רבה.